שלום, שמי דוקטור אפי זיו, ואני ארצה כאן השנה הזו על תולדות האומנות במאה ה-19 וה-20. אני אתחיל מהנאו-קלאסיקה עם ז'אק לואי דוד בתקופת נפוליאון, נמשיך לרומנטיקה, נמשיך אחר כך למנה ולאימפרסיוניזם, מונה, רנואר, החבר'ה שהיו אחרי האימפרסיוניזם כמו ואן גוך, כמו דגה, ונקנח עם פיקאסו ועם הסוריאליסטים, מגריט, דלי. זאת תהיה שנה של הרבה מאוד יצירות אומנות בציור, בפיסול, בארכיטקטורה, עם אלפי יצירות שיוצגו עם הפרטים ועם הפרטים שמאחורי התמונה. יהיה מעניין, תבואו.